יופי, שעה 20:12, אנחנו נאמנים לזמנים, ללוח הזמנים. מקווה שיחזרו אלינו מההפסקה, חלק שהלכו לשתות משהו, ואני שמחה להזמין את דוקטור יוסי אלרן, מנהל יחידת החדשנות במכון דוידזון לחינוך מדעי, ומרצה באשכול שלנו משחוק וחדשנות בחינוך כאן באקדמית גליל מערבי, וכמענה לאבי קמגזית, יוסי ידבר על יצירתיות במתמטיקה. בבקשה יוסי, ותודה שהסכמת להגיע. תודה רבה, אני שמח מאוד להיות פה. אני רק אשתף את המצגת. תוך שלל הדברים פה, בבקשת. לאט לאט. אוקיי, מקסימום תראו את המיילים הלא מעניינים שלי. אז אני רוצה לדבר איתכם בחצי שעה הקרובה קצת על יצירתיות במתמטיקה, והשם הזה בעברית הוא שם לא כל כך אולי טוב. נדבר על... נשנה את השם לשם באנגלית על On Recreational Math. Recreational Math זה מה שנקרא מתמטיקה יצירתית, שזה תרגום חופשי שלי ל-Recreational. מה זה Recreational Math? Recreational Math זה תחום שתכף נראה התחיל ממש תחום היסטורי, שמדבר על פעם קראו לזה שעשועי מתמטיקה. ואחד הדברים שאני חושב שזה לא מדויק זה לקרוא לזה שעשוע, כי דווקא מהדברים האלה יוצאים הרבה פעמים דברים מאוד מאוד מעניינים, בעיות מעניינות במתמטיקה. ומה שנחמד במילה recreational זה שזה בעצם, או בתרגום אולי חופשי באנגלית, זה יכול להיות לא שעשוע אלא משהו לשעות הפנאי, כן, recreational זה כל מיני חוגים ודברים שעושים בשעות הפנאי, לא מכיר הרבה אנשים שעושים מתמטיקה בשעות הפנאי שלהם, לצערי, אז זה גם לא כל כך קולע למטרה, אבל יש בזה את המילה creation בפנים, יצירה, ולכן התרגום שלי לעברית זה באמת יצירתיות או מתמטיקה יצירתית, זה לא תרגום מדויק, אבל זה נותן את ה... אני חושב את הקונטקסט המאוד מעניין של יצירתיות מתמטיקה. מה זה יצירתיות? אתם יודעים, יש כל כך הרבה הגדרות, אני עוסק בזה בקורס שלי של חדשנות וחשיבה יצירתית, יש הרבה הגדרות, הרבה שיטות, לא ניכנס לזה פה בכלל, אבל recreational math זה דווקא תחום שאנחנו יודעים מה כלול בו, וזה בעצם כל מיני דברים שמראים שבמתמטיקה יש גם חשיבה יצירתית או שימוש יצירתי. לדוגמה, חידות ופאזלים מתמטיים, ותכף אנחנו ניגע ונתאם ממש קצת מחלק מהדברים שאני מונה כאן. משחקים מתמטיים, כמו למשל המשחק נים, שאולי מוכר לחלק מכם, שחמט, נחשב כמשחק מתמטי. הקשר בין מתמטיקה ואומנות, הרבה זה באמת, למשל, אוריגמי, קיפולי נייר, או הדבר הזה שאני תכף אראה לכם אם אתם יכולים איכשהו לצפות בריבוע שלי, הדבר הזה שנקרא פלקסגון, שהוא יצירה מאוד מעניינת שמחליפה צבעים ומספר פנים, יש מאחוריו כל מיני, הרבה מאוד דברים במתמטיקה שלא יודעים, שזה דבר שממש חוקרים אותו, אני חוקר אותו עכשיו עם עוד כמה חברים, אז אם הצלחתם לראות את זה עם כל ה... זה מה טוב, אם לא אנחנו אולי נגיע לזה אחר כך. הקשר בין מתמטיקה ומוזיקה, וכל מי שקרא את הספר של דאגליס הופסטאטר, ומי שלא קרא, מומלץ,
אי אפשר כך לקרוא את הספר, אבל לפחות שיהיה לכם אותו בבית, הוא שימושי להרבה דברים, אבל אפשר לקרוא שם גם חלקים. הספר הוא גוד גדל, אשר בח, שמדבר על הקשר בין מתמטיקה, לוגיקה ומוזיקה. אתם יודעים שמוצרט אפילו השתמש במתמטיקה כדי ליצור חלק מהיצירות המוזיקליות שלו. מתמטיקה וקסמים, אני מעביר הרבה סדנאות של קסמי מתמטיקה, קסמי קלפים. אחד מה נשמע לגבי ככה שנה הבאה חוברות והכל, אם תוכלי להביא לה רשימות מה אנחנו רוצים, ולקחת בחשבון אותם תלמידים שלנו. בבקשה תסגרו מיקרופונים, מיכל, חווה, תסגרו מיקרופונים בבקשה. מותאמות לתלמידים מסוימים, ואז יש לנו את הספר של החוברות האחרות וחבל. אני את שלי עשיתי, בסדר גמור. כן, אז דיברנו גם על, לא דיברנו, אבל פאזלים מכניים, זה יכול להיות פאזלים למשל מהסוג הזה, שוב אני אראה לכם טיפה, במקום לעשות unscare the square, אני יכול, אני אראה לכם טיפה, אם אני אחזיק את זה כאן, אז איכשהו... ה-background, הרקע קצת מפריע, אבל אתם אולי מכירים את הדבר הזה. כל זה, והפתרון שלו נחשב recreational math, לפעמים קוראים לזה recreational computer science או computer thinking, הכל אותו דבר. אז אמרתי שיש להם מתמטיקה יצירתית, היסטוריה ארוכה, למטה אתם רואים תמונה של הפפירוס של אחמס. אחמס היה סופר בזמן הפרעונים, והוא כתב את הספר מתמטיקה הראשון אולי, של חידות מתמטיות, יש לו כל מיני חידות על איך מחלקים לחמים לפועלים, לעובדים, ועוד הרבה מאוד חידות ובעיות, חלקם כנראה בעיות אמיתיות, אבל חלקם גם בעיות תיאורטיות, חידות תיאורטיות, והם מגלים שער וטפח, פתח למתמטיקה המצרית העתיקה, שיש שם תחום שלם של, שקשור בשיטות חילוק של המצרים העתיקים, הם לא ידעו לעשות חילוק, אבל הם חיברו את זה בעצם, השתמשו, לא ידעו בדיוק לעשות שברים, אבל חוץ מהשבר שני שליש ושברים שהם, שבהם המונה הוא אחד, אחד חלקי. אז כל שבר שהם רצו להגיד, כמו חמש שישיות, הם היו צריכים לפרק את זה למה שנקרא שברים מצרים, שברים שהמונה שלהם הוא אחד. כמובן שלמשל חמש שישיות אפשר לעשות את זה על ידי שישית ועוד שישית ועוד שישית ועוד שישית, אבל הם הצליחו לעשות את זה בצורה קצת יותר חכמה, אז חמש שישיות אולי... זה לא בעיה, כי זה חצי ועוד שליש, אבל מסתבר שהם הצליחו למצוא שברים מצרים כאלה, שהם בעצם, שהמכנה תמיד שונה, ולהרבה מאוד מספרים, ומציאה של שברים מצרים, אני מספר על זה כאן בקצרה, רק כדי שתדעו שזה תחום מחקר במתמטיקה, בתורת מספרים, שעד היום יש שם הרבה בעיות לא פתורות. בצד שמאל אתם רואים את פיבונאצ'י, מי שאחראי ליחידת הארנבות המפורסם, וסדרת פיבונאצ'י, ועוד הרבה מאוד פאזלים שקוראים על שמו. הוא גם זה שאחראי, מי שלא יודע, לזה שהשיטה העשרונית עברה מבירת המתמטיקה דאז, שזה היה בגדד, איפה שישב המתמטיקאי הדגול אל-חואריזמי, אבי האלגברה, לאירופה במסותיו, הוא נסע לבגדד, שם הייתה נהוגה כבר השיטה העשרונית, הם לקחו את זה מההודים, ובעצם העביר את זה לאירופה, הוא לא הראשון, הוא השני, הראשון היה מיודענו, רבי אברהם אבן עזרא, שנפטר כמה שנים לפני שפיבונאצ'י נולד, והוא כתב על השיטה העשרונית בספר בעברית, בשם ספר המספר, אבל הוא לא היה בסט סלר, אולי בהיותו יהודי הוא גם הוא, היה פחות נגיש או מוכר מפיבונאצ'י,
אז לכן זה לא רשום על שמו, אבל הוא כתב את הספר שלו על השיטה הישראלית לפני פיבונאצ'י, לא יודעים את זה הרבה. ומצד שלישי אנחנו רואים את ארכימדס, שגם הוא עסק במתמטיקה יצירתית, בהקשרים שלו, בעיקר בהקשרים של גיאומטריה. בתקופה יותר מודרנית אנחנו מדברים על האיש הזה, שבעצם הביא לפריחה של המתמטיקה היצירתית במאה ה-19, לואיס קארול, מחבר הספר אליס בארץ הפלאות, מבעד למראה ומה אליס ראתה שם, סילבי וברונו ועוד הרבה מאוד, עסק המון בתורת ההיגיון, הוא היה דוקטור למתמטיקה באוניברסיטת אוקספורד, סיפר את הסיפור הידוע, שילב בתוך אליס בארץ הפלאות הרבה מאוד מוטיבים מתמטיים, באמת איש דגול, אני מקדיש לו פרק שלם בקורס שלי, לענייננו, בהקשר שלו של מתמטיקה יצירתית פרופר, אני רוצה לדבר על שני דברים שהוא עשה. קודם כל הוא הביא את האחידות המתמטיות לרמות גבוהות במיוחד, גם של חשיבה, הוא המציא מושג שנקרא pillow problems, בעיות קריות, בעיות מתמטיות שהוא היה חושב עליהם ופותר אותם על מנת לפתור את בעיית האינסומניה שלו, את בעיית החוסר השינה, חוסר היכולת שלו לישון, ופרסם אותם, הוא פרסם בהמון ירחונים, עיתונים לילדים, אבל המקום שהוא בעיקר קידם את המתמטיקה כמשהו יצירתי, כאיזשהו עיסוק שהוא אומנותי, שהוא מעבר לפורמליזם, זה במסיבות הסלון הוויקטוריאניות של אנגליה, והוא היה כוכב, למרות שהוא היה כמו משה רבינו מגמגם, אגב, זאת הסיבה שהוא כתב כנראה על הדודו, שזה בעצם סוג של גמגום בספרי אליס, בכל אופן, במסיבות הסלון הוויקטוריאניות הוא נהג באמת לשעשע את הקהל בחידות מתמטיות, במשחקי שח מטורפים, כמו למשל לשנות את הכללים של השחמט, מה שנקרא היום בתור שחמט פאות, פיירי צ'ס, וגם הוא היה קוסם, היה נוהג לעשות קסמים מתמטיים, ובאמת הוא השאיר עושר עצום של כמעט כל התחומים במתמטיקה יצירתית, ועל עבודתו בנו אחר כך האחרים, כמו החידונאי האמריקאי סם לויד, שהחל לפרסם חידות מתמטיות שוב בז'ורנלים בצורה שבועית, יש לו כל מיני פאזלים מפורסמים, אולי המפורסם ביותר זה מה שנמצא למטה, מה שאתם רואים, זה הסליידר, הבעיה הזאת שצריך לסדר את המספרים מ-1 עד 15, כלומר זה 15, פאזל ה-15, לפי סדר עולה, כשמקבלים את הלוח מבולגן, כמובן אפשר להזיז כל הריח למעלה למטה או ימינה שמאלה, אגב, הוא הציע הוא נתן את אותו, אותה קונפיגורציה שאתם רואים פה, חוץ מזה שהוא החליף בין ה-15 ו-14, הוא נתן פרס על $1,000 למי שיצליח לפתור את זה, זאת אומרת, הוא החליף, אתם יכולים לדמיין שבמקום 14 כתוב 15, במקום 15 כתוב 14, וצריך להביא את זה שוב ל-1 עד 15 לעשות את זה. הוא החליף את זה על ידי זה שהוא הוציא את האריח ויצר ככה את הפאזל והכניס אותו בחזרה במקום אחד ליד. כמובן ש... הוא יכול להציע גם $1,000,000, אפשר להוכיח, מתמטיקאים הוכיחו, הוא ודאי ידע את זה, שהפאזל במצב הזה הוא בלתי פתיר משיקולי זוגיות, שזה ממש נחמד. הוא אגב גנב הרבה מאוד מהרעיונות שלו ממתמטיקאי בריטי, הוא היה אמריקאי, ממתמטיקאי בריטי אחר, שהיה באותו זמן בשם הנרי דודני, אז הם היו צמד חמד, הם לא דיברו, הם היו יריבים, והרבה על הדברים האלה אתם יכולים לקרוא, על המתמטיקאים האלה אפשר לקרוא בספרים של מרטין גרנר, שהוא
נפטר לא מזמן, הוא כתב עשרות ספרים, כולל את הפירוש רשי לספרי אליס, אתם יכולים לראות אותו מחזיק פה באמצע את התמונה של הספר, The Annotated Alice, אליס בארץ הפלאות המבואר, שיש אותו גם בתרגום מצוין לעברית, והוא כתב טור בסיינטיפיק אמריקן, שהפך אחר כך לסדרת ספרים, כל פעם הוא הביא נושא אחר במתמטיקה יצירתית, והוא אחראי לזה שבמאה ה-20 בעצם הייתה פריחה עצומה של התחום הזה, הוא היה מתכתב עם בחירי המתמטיקאים בזמנו, כמו ג'ון קונווי שנפטר לא מזמן, ממציא משחק החיים ורבים אחרים, והוא בעצם הפך את העיסוק בזה מאולי שעשוע של חידונאים בלבד לעיסוק גם של מתמטיקאים רציניים, למרות שאין היום עד היום באף אוניברסיטה, אולי המכללה רוצה להיות המקום הראשון שבו ילמדו את זה כתחום מחקר, יעשו מחקר, יש הרבה מחקר במתמטיקה, אבל כן, אני חושב שעצם ההפיכה של זה, זאת אומרת, ברגע שזה הופך לבעיה מתמטית, אז מתמטיקאים לוקחים את זה ומוצאים איזה קצת תקף אולי. בכל אופן, הוא הפך את זה לתחום, ויסלחו לי, כן, המתמטיקאים, הם מאוד אוהבים את זה, מאוד נהנים, המון מתמטיקאים מדברים על זה, אנחנו משתמשים בזה, וזה כן אני אגיד, כחינוך מתמטי, כאמצעי להאהיב, יש מילה כזאת, את המתמטיקה על כולם, מכיוון שמתמטיקה יצירתית לא דורשת הרבה פעמים הרבה, אין איזה איזושהי הגדרה, אתם בטח מצפים לשקף עם הגדרה, אין הרבה הגדרות לזה, אבל פורמליות, אבל מה שבדרך כלל מקובל זה שאין לזה, לא צריך לזה הרבה רקע כדי להבין את הבעיה. לפעמים צריך הרבה, או בדרך כלל, או לא יודע בדרך כלל, לפעמים צריך הרבה עבודה, תמיד צריך הרבה עבודה, לפעמים צריך גם יותר ידע כדי לפתור, זאת אומרת לא תמיד הבעיות יהיו פתורות, למשל איך לארוז תפוזים, האם האריזה של תפוזים בצורה של פירמידה מרובעת, היא האריזה הטובה ביותר האפשרית מבחינת ניצול מקום, מה שנקרא בעיית קפלר, זה בעיה ש... לקחו מאות שנים כדי לפתור ולהוכיח, ההוכחה המתמטית היא קשה, אבל הבעיה היא בעיה שאפשר להבין אותה, ולכן אפשר להגדיר אותה כבעיה בתחום המתמטיקה היצירתית, ואף אחד לא אומר שזה שהוכיחו את זה בבעיה, אולי גם אותו דבר אפשר להגיד לגבי משפט פרמה, שאפשר להבין את זה, אז זה בעיה שכל אחד בעצם יכול להבין אותה, ואולי מתישהו גם יפתרו גם בדרכים קצת יותר... ימצאו דרכים נוספות כדי לפתור את זה, בטח עם התקדמות מדעי המחשב, אולי מחשבים קוונטיים. ככה נראה המלון באטלנטה, שבו נפגשים כל שנתיים, חוץ משנה שעברה בגלל הקוביד, מתמטיקאים, אומנים, אנשי אוריגמי, קוסמים, לפי הזמנה, כדי בעצם להחליף רעיונות, בתחום הזה של מתמטיקה יצירתית, ויש פה באמת בחירי המתמטיקאים, כך שאולי זה הכי קרוב להפוך את זה לתחום מחקר, יש ירחונים והכל, אבל אין קתדרה לעניין, זה החלום שלי. הנה אני פה למשל, לפני הרבה מאוד שנים, לפי שאתם יכולים לראות לפי כמות השיער, עם ג'ון קונווי באמת, שנחשב אולי המתמטיקאי הגדול בעולם, הוא נפטר מקורונה לפני שנה, לצערנו, והוא המציא את מה שנקרא surreal numbers, מספרים, אני לא יודע איך קוראים זה בעברית בעצם, סוריאליסטים, ואת משחק החיים ב-game of life ועוד כל מיני דברים, אתם יכולים לראות שהמקום הטור בפאזלים מהסוגים האלה למחירה, לתצוגה, פה אני עם עוד מישהו שנפטר ממש לא מזמן, ריימונד סמליאן, גדול הלוגיקאים אולי אחרי גדל, ואולי אני אוסיף מילה על האיש המיוחד הזה, הוא התחיל לעסוק בצורה רצינית במתמטיקה רק בשנות ה-40, ממש כמו רבי עקיבא, לפני זה הוא היה קוסם מקצועי, הוא עשה דוקטורט בלי לעשות תואר ראשון או שני,
ישר, כי הבינו את הגאונות שלו, הוא ממציא כל החידות של אי השקרנים ואי דוברי האמת, אם אתם מכירים את החידות מהסוג הזה, יש לי רק חצי שעה, אבל בהזדמנות כל אחד מהנושאים אני יכול להרחיב, אבל זה חידות נפלאות שמגיעים לאי ושואלים אם מישהו דובר אמת או דובר שקר, כל מיני חידות כאלה, הוא יהודי חם, הצטרף אלינו, אנחנו עשינו שם בכנס קבלת שבת, הצטרף, דיבר איתי רבות על הפילוסופיה של הרמב״ם, איש מאוד מיוחד, וגם זוכה פרס רובינשטיין בנוסף להכל, כפסנתרן מחונן, אתם רואים פאזלים של פרקטלים, כל מיני יצירות, וגם אומנים נמצאים שם, זה חיים גודמן שטראוס, שיצר את הפסלים, שכולם מבוססים על פונקציות מתמטית, כל האומנים האלה, אף על פי שחלק גדול מהם אין להם השכלה פורמלית במתמטיקה, רמת המתמטיקה שלהם היא מדהימה. בדומה אולי לאשר שעבד יחד עם המתמטיקאי קוקסטר עם כל הנושא של הריצופים שלו, אז הנה עוד כמה תמונות. אני כאן עם האיש הזה שנקרא ניל סלון. ניל סלון הוא מתמטיקאי שאחראי להרבה מאוד חידות, אבל הוא אחראי לאתר שאני חושב שיעניין הרבה מאוד אנשים, אתר שנקרא האנציקלופדיה של רצפים של מספרים שלמים משם, כל מיני רצפים וסתרות של מעניינות של מתמטיקה, החל מסדרת המספרים האי-זוגיים והזוגיים, בהמשך מספרי פיבונאצ'י, מספרים מושלמים, וגם מאות אלפי סדרות אחרות, והנה הזמן שלכם, כי זה קצת אינטראקטיבי, אז בואו נראה מישהו מהר יכול לדעת, יכול לגלות מה המספר הבא באחת הסדרות האלה. שהוא יודע, יודעת, יודע, אפשר לכתוב בצ'אט, אני אנסה איכשהו לראות גם את הצ'אט. אני יכול לראות את הצ'אט? אני יכול איכשהו כנראה, אבל... בואו נראה. לא נתעסק עם זה, אני קשה לי משום מה אין לי את הצ'אט פה, אז ענת אם מישהו כותב... אני אומר לך אם מישהו כותב בצ'אט, אני לא רואה שבינתיים... כותב, כן, יש פה כנראה, זה פחד במה לכולם, זה בסדר, זה מאוד, זה לא קל, אני אגיד לכם את השני, בסדר? השני קצת יותר קל. השני זה 13. קפיצות של 1, 3, 1. את חושבת שבגלל ההפרשים, 1, 3, 1, 3, 1, 1. 1, 1, כן. לא בדיוק, אבל זה נכון. זה מספרים שמתחילים בשין. נכון, מצוין, זה כל המספרים שמתחילים בשין, וזה מופיע באנציקלופדיה כאן. כן, יש כל מיני, כן, זה כל מיני דברים היתוליים מהסוג הזה, אז... כן, אז 13 זה, כל המספרים פה הם מתחילים בשין, זה מספרים שמתחילים בשין. בשורה הראשונה זה קצת יותר מתוחכם, אם מזיזים את הפסיק מקום אז מקבלים 6, 12, 18, 24 פשוט כפולות של 6, 30 כי זה 0.3, אוקיי? אז הבא יהיה 36 ואחרי זה 42, אז הבא יהיה 64. הנה, עוד סוג של חידה, אני רק פשוט רציתי שתתאמו קצת מהיופי של הדברים פה. הזיזו גפרור כדי לקבל ג'ירפה אחרת, לא אותה ג'ירפה, וזה מביא, זה דווקא נחמד בהיבט המתמטי, אז שוב, מפאת זמן, אני לא אוכל לתת לכם לפתור את זה, אני מצטער, אבל רק, כאילו, שואלים את עצמכם, מה זה ג'ירפה אחרת? מה יכול להיות אחרת בג'ירפה? מה, נמוכה יותר, גבוהה יותר? אבל כשרואים את הפתרון מיד מבינים שמדובר בעצם בתמונת ראי של הג'ירפה הזאת, ובאמת יש פה נגיעה בתחום הסימטריה, הנה אפשר להזיז, בסך הכל מזיזים את הרגל האחת, נשים אותה בצורה מונחת כאן, ומקבלים ג'ירפה אחרת, זה נראה כאילו אותה ג'ירפה, אבל היא תמונת ראי, זאת אומרת אי אפשר לסובב את הג'ירפה מצד שמאל, ולקבל את הג'ירפה מצד ימין, אחד פונה שמאלה, שני ימינה, אז שתי ג'ירפות שונות לגמרי, כן, הן לא יכולות להיות זהות, אלא אם כן מוצאים אותן מהדף, זה תלת מימד.
או לשנות את המספר 100 לקאט, ואז זה ששני גרפורים זה קצת יותר, יותר קל, אבל אף אחד לא אמר שהמילה קאט צריכה להיות ישרה, יכולה להיות גם הפוכה, ואז מקבלים את המילה קאט. אני, אז הרבה מהדברים האלה נמצאים אצל ניל סלון, לא חידות כפורים, חידות של מספרים. החידה הזאת היא חידה שמיוחסת לדודני, היריב של סמלויד, והוא מציע את הדבר הבא, השתמשו בספרות 1, 2, 3, כל ספרה בדיוק פעם אחת, בסימנים חשבוניים כדי לייצר את כל המספרים מאחד עד 10. תנו לילדים לעשות את זה בחדר, בכיתה, זה כיף. זה לא רק כיף, הם נהנים לעשות את זה. מאחד, אז עכשיו אפשר לשנות פה את הכללים, כן? אסור להצמיד ספרות. מי שהמציא את זה, דודני עשה את זה עם 4 פעמים הספרה 4, ולכן הוא קרא לבעיות האלה 4 fours, 4, 4, וכמובן פה זה רק עם 3 ספרות, 1, 2, 3, אפשר להצמיד ספרות, אפשר גם לעשות את המספרים 50, 27 ו-16, אז מישהו רוצה לצעוק או... טוב, אני אראה לכם בקצרה כמה אפשרויות. וכן, אתם רואים גם את 16, שזה 2 בחזקת 3 ועוד 1, 2 בחזקת 4, 27, שזה 3 בחזקת 2 ועוד 1, ואפילו 50 אפשר לעשות, שזה 5, מה עשיתי פה? 5 לחלק לעשירית. רגע, לא, סליחה, 3 ועוד 2, כן, אני קראתי רק את השורה, 3 ועוד 2 זה 5, כן, זה 5 לחלק לנקודה 1, מותר להשתמש גם בנקודה, בתור 0.1, זה קצת אולי רמות, אבל בדרך כלל זה מה שמקובל. נמשיך הלאה. נצא להמשיך הלאה. ענת, כמה זמן יש לי? 5 דקות? יש לנו 3 דקות, 5 דקות אתה גם יכול, אם זה יעזור. אין בעיה, 3 דקות. אז על זה אנחנו נוותר. זו חידה שאני מצאתי, שהיא קשורה למשחק החיים. קחו 3 חיילים, והקיפו אותם במטבעות, כך שכל חייל יהיה מוקף ב3 מטבעות, ואף מטבע לא יהיה מוקף בשניים או שלוש מטבע אחד, שניים או שלושה מטבעות אחרים, ואף משבצת ריקה לא תהיה מוקפת ב3 מטבעות, זה פתרון אפשרי, כל חייל מוקף בשלושה מטבעות, נכון? מוקף זה באחד מ-8, אין אף מטבע שיש לו 2 או 3 מטבעות שכנים, ואין אף משבצת ריקה שיש לו 2 או 3 מטבעות, מוקף ב-2 או 3 מטבעות. מה שנחמד בחידה הזאת, שאפשר לצאת מהחידה הזאת בצורה תלמודית ולנבור ולראות, שהיא מגיעה עד לכל מיני דברים שקשורים במשחק החיים, במה שקוראי סלולר אוטומטה, אוטומטים תאיים במדעי המחשב, מה שקשור במכונות טיורינג של אלן טיורינג, ועוד הרבה מאוד דברים, ואת זה אני כתבתי, אני עכשיו כתבתי ספר, שבו אני מתחיל בעצם מחידה אחת, פרסמתי ספר שמתחילים מחידה כמו החידה הזאת ועושים טיול בכל רחבי המתמטיקה באמצעות החידה. אגב, אם משנים קצת את הכללים, למשל שאסור שיהיו של משבצת ריקה יהיו שני שכנים, הבעיה הופכת להיות בעיה הרבה יותר מורכבת, וזה הפתרון הקטן ביותר שאפשר. אז דיברנו קצת על לוגיקה, ואני רוצה לסיים, יש לי עוד כל מיני דברים, כל מיני תחומים, אולי רק אני אראה את זה, אתם עדיין רואים את המצגת שלי? כן, כן. מהלכי פרש? כן.
מהלכי פרש זה מהלכים ש... שפרש עושה על גבי לוח שחמט, יכול להיות בגודל אין עליהם, בעיה מאוד קשה במדעי המחשב, איך ליצור, יש הרבה מאוד פתרונות, גם חידה נחמדה וגם גרסה תלת מימדית שנמצאת באוניברסיטה, אני לא זוכר כרגע איפשהו בארצות הברית, של, שמראה בעצם באמת קשר בין חידה מתמטית לאומנות, ועוד לא דיברנו על עוד כל מיני בעיות כמו קריפטוגרפיה, פירוק של גופים, וכל הדברים האלה שקשורים ל-recreational math שנמצאים בעצם בהגדרה של וולפרם, מה זה recreational math, וכדי שנסיים גם באיזשהו קצת משהו קצת טיפה מצחיק, בתקווה שתשמעו את זה, אם לא תגידו, סרטון קצר בלוגיקה מתמטית. About the percentage. I figure 75% to you, Panma. אתם מצליחים לשמוע את זה? שומעים, שומעים, כן. And 25% divided between the five of us. Yida, Crowbar, myself, Tom and the baby. That makes 5% for each one of us. Billy, you're cheating yourself. If there's 25% divided among the five of you, that's 14% apiece. Oh, no, listen, Pa. I wouldn't cheat you, you know I wouldn't. Now look, look here. I'll show you. Let me rub this out here. And now, 25 divided by 5 is 5. You see, 5 won't go into 2, will it? No. But 5 goes into 25 5 times, you see? No, you're wrong, Billy. Now, I'm a pretty good mathematician. Now, 5 into 25... 5 won't go into 2, will it? No. But 5 goes into 5 once. Now, we didn't use the 2 before, so we bring it down here. Now, 5 into 20 goes 4 times. הוכחה ש-25 לחלק ל-5 זה 14. 5 into 25, 14. No, look, Pa. Let me prove it to you now by multiplication. 5 times 5. 5 times 5 is 25. Billy, I'm surprised you're learning. Huh? I'm surprised that you're learning. Now I'll show you. 5 times 14 is 25. 5 times 4 is 20. 5 times 1 is 5. 25. That's it. No, no, look, Ma. Look, you're wrong there because... I'll prove it to you. We'll put down 5 14s here. 14, 14, 14. There, now. Now, I'll prove to you by addition that, 5 14s is not 25. 4, 8, 12, 16, 20. 21, 22, 23, 24, 25. There you are. Better brush up, Billy. I don't want to see you boys cheated. אז אגב, יש מתמטיקה שלמה שהתפתחה על בסיס הכללים האלה שנקרא Ma and Pa Arithmetics, זה היה איזשהו סרטון מלפני 50 שנה שמסביר איך אפשר לעשות עוד כל מיני חישובים בשיטה הזאת. אז אני רוצה להודות לכם, להגיד תודה רבה, אם יש עוד זמן לשאלות, ואם יש לכם, אם אתם נהנים מחידות ופאזלים מהסוג הזה, אז לשני... יש ספר אחד שהוצאתי עם אילן גריבי ודוד גודמן על חידות שהן קשורות אך ורק בדפי נייר, שזה יצא לפני כמה שנים, והספר החדש שלי, שאני מאוד גאה בו, שיצא ממש ממש עכשיו, אפשר למצוא אותו באמזון, אפשר לדעתי עדיין רק להזמין אותו מראש, על בעיית לואיס קארול של עכברים וחתולים, ועוד פאזלים עם זנבות מעניינים, לצערי זה עוד לא... לא יצא בעברית, אבל... תודה רבה. תודה, תודה יוסי. שאלות? קישור לסרטון שהראה... אוקיי. תודה רבה יוסי, השארת אותנו עם חיוך על הפנים ולקחת אותנו למסע קסום בזמן, שמכניס את הפרופורציה לכאן ועכשיו שלנו. דיברת על קסם ואהבה בהקשר למתמטיקה, על אומנות ויצירתיות, ואני חושבת שהשארת אצל כולנו הרבה טעם של עוד. ואל תעזוב אותנו, תמשיך להיות איתנו גם בגליל מערבי. בטח. תודה רבה. תודה. תודה.